הפתעה, בואי נראה איך את פותחת את הקופסה. תתחדשי. הנה, שניים פה, באמצע. תניחי על השולחן, שנראה כולנו מה את עושה. לשני הצדדים. אתה רוצה סובי לכיוון שלך את כל החליל? ולצדדים בו זמנית. שתי ידיים בו זמנית. כן, בלי להפיל, לא, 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 תחזירי את זה. רגע, אני אעזור לך. בסדר, אנחנו שנייה עוצרים. שלום, אני רוצה להסביר על המותג הזה של מיכאל כהן, על החליל הנפלא הזה. רוצה להראות לכם את הגאונות. חליל שמתאים לקטנטנים, הוא עם הראש המעוקל. ראש מעוקל כבר ראינו בחלילים אחרים, אבל פה הדבר המיוחד הוא שקודם כל הקופסה מותאמת לראש מעוקל בלי הצורך לפרק. אפשר להכניס את החליל בתום השימוש למקום שלו. יש פה מקומות מיוחדים לאצבעות הקטנות, לאצבעות הקטנטנות, ככה שגם הילד לא צריך לזכור איפה הוא אמור כן לגעת ואיפה לא, כי כל מקום שבאמת נוגעים בו הוא מסומן עם קלפה קטנה כזאת, מיוחדת, מותאמת.
מאחורה יש לנו מקום לאגודל, ככה שגם אין צורך לזכור איפה לשים את האגודל, פשוט מניחים אותו. בתוך זה לאצבעות הקטנות אפשר להשאיל ממך אצבע קטנה ולהראות לנו את האגודל, איך הוא, הנה מסתדר מאוד מאוד יפה, ככה שפה הכל מתאים, אין פה את החלק של התווים הנמוכים, של, של דו נמוך, דו דיאז נמוך, אין פה גם כמובן סי, ובעצם זה נגמר פה בכפתור הזה. מה, גם טוב לשתיים. נכון, זה הכפתור הזה, בעצם זה מספיק לנו לשלב הזה של ההתחלה, ככה שזה חליל מדהים, הפייה מאוד גדולה ורחבה, הפייה מאוד מאוד גדולה ורחבה, וזה נותן לנו צליל יפה וגדול, ונותן חשק לנגן, וזה נשמע מאוד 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 יפה. הזרת פה, זה המקום של הזרת, ותראי יש פה מקום מיוחד לאגודל, תסתכלי. הנה לא, הנה הוא פה. מרגישה אותו? כן. אני יודע, נסובב לך את זה נכון. כן, יש יפי.